החורף הגיע לעמק המומינים. כמו בכל שנה, התכונן סנופקין לטיול החורף. באותה עת שקע מומין בשינה עמוקה. סנופמיש. איזה סיוט. סנופקין יוצא בלעדיי? אומייגאד. סנוף? שוב הנוד הזה. אתה בא? אתה נרשם? אתה שמעת? אתה רוצה לצאת? אתה תהיה? אתה רוצה לצאת? למה אתה לא יוצא? למה אתה לא נרשם? אתה חולה? תגיד לי. אתה חופר. סרח, סתם באת לפה שיש לך משהו יותר חשוב להגיד. סנופקין כבר יצא. למה לא אמרת קודם? אתה אמרת שאני חופר ושתפליץ עליי, אז לא ידעתי אם להגיד לך קודם. אני כבר מרגיש יותר טוב, אני יוצא. מומין אמא כל כך שמנה שהיא צריכה פיליפינית כדי לסגור את הסינר. זה בגלל שצחקת על מומין אמא. עכשיו אני נוד. להתראות מומין, חבל שלא נרשמת בזמן, יצאת אפס. מה? איפה כולם? איפה נרשמים? פספסתי את ההרשמה, יצאתי אפס. וכך נשאר מומין לבדו בעמק, בעת שכל חבריו יצאו לטיול. מעניין מה סנופקין אוכל עכשיו בטיול חורף. אולי איזה לזניה איכותית כזאת של האיחוד, אולי איזה רביולי חם. אני יודע מה הוא אוכל, אולי הוא אוכל איזה פירה! וכל פתית שלג שירד, בישר עמו את הבשורה. החורף הגיע, ועמו טיול החורף. מהרו להירשם.